וואו, בשעה טובה. אני מחכה לעלות לחרמון כבר. לי ושי התרגשו היום מחזרתו של הגשם. אני מגיע כל בוקר לנחל ורואה אותו יורד ויורד, כאילו המשיך הסתיו השנה, ובשעה טובה, נקווה שיתמלא. השנה לא היה חורף, אני מקווה שימשיך ויהיה. שבועות ארוכים באמצע החורף הרגישו בעצם כמו קיץ, עם טמפרטורות גבוהות ומעט מאוד גשמים ביחס לממוצע לעונה. מהלילה חל מפנה כשעשרות מילימטרים של גשם ירדו בכל הצפון, השפיעו על הזרימה בנחלים, העלו מעט את מפלס הכנרת וגם את מפלס השלג בחרמון. השלג לא מפסיק לרדת כאן, גם עכשיו הוא ממשיך ויורד וימשיך גם במהלך היומיים הקרובים. אנחנו מאוד מקווים שהמערכת הזאת תניב מספיק שלג כדי שנפתח את האתר לגלישה. הטמפרטורות הנמוכות לא הרתיעו את המטיילים מלהיכנס ולרחוץ במים החמים שמוזרמים למאגר בנטל. וברמת הגולן נזכרו איך אמור להיראות חורף. החורף המדהים הזה חזר אלינו כאן ברמת הגולן, הרפל שמאחוריי, הקור, הרוח, הגשם, ואולי גם עוד רגע השלג. ואיתכם, כל עם ישראל, שתבואו ליהנות איתנו. באתרי הנופש והתיירות כבר מזהים עלייה בהתעניינות בהזמנת חופשות חורף, לאחר פתיחת עונה חלשה. איך שהודיעו בחדשות על הסערה, המזג אוויר שנכנס, התחילו טלפונים. הינואר האחרון היה ינואר הכי גרוע מאז ששמעתי בכלל על תחום הצימרים, לא מאז שהתחלתי להפעיל צימרים. התחיל הגשם והתחילו הטלפונים ואנחנו מחכים לכולם. רק צריך שירד גם הרבה ש...